נגיד שלום ובוקר טוב ליעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי שלנו. בוקר טוב יעקב. בוקר אור, שבוע טוב, דנה. אז על הראש של היועמ"שית, יריב לוין לא מתכוון לעצור את החקירה של פגסוס ולהקים את הוועדה הזו. מה אתה רוצה לספר לנו על זה הבוקר? א', אני רוצה להגיד לך שזה למה על הראש של היועצת המשפטית. אני חושב שהיועצת המשפטית לממשלה הייתה מחויבת להיות הראשונה שתומכת בהקמת ועדת חקירה לחקר... זה בעולם הגיוני, אבל לא בהיגיון הסכינן פה בזמן האחרון. אז זה לא על הראש, אז זה אומר שעל ראש הגנב בוער הכובע, אם אני אקח את הדימוי שלך, על ראש מערכת המשפט הישראלית, מערכת אכיפת החוק הישראלי, בוערים הרבה מאוד קורבים, ואין שום הסבר מלבד האמת הצרופה, שכנראה נעברו לכאורה, אני כבר חושב שכבר מעבר לכאורה, עבירות חמורות ביותר על ידי מערכת המשפט הישראלית, בדרכם לעשות כאן הפיכה משפטית במדינת ישראל בשנים האחרונות. אותה גברת בערב מיארה, שהתואר באמת יועץ משפטי לא ראוי לה, כן? כי לא ייעוץ משפטי נותנת אלא ייעוץ פוליטי, הייתה, היא אחראית על הסמכות הזו שקוראים לה, הייעוץ המשפטי לממשלה, אותו ייעוץ משפטי לממשלה שהקים את ועדת מררי, כן? שחקר את עצמו, שחקר את עצמו ורימה את המערכת. ואנחנו רואים כמה מררי קשורה בתוך ליבת הרוע שנעשה פה על ידי אכיפת החוק הישראלית כלפי אזרחי ישראל. מה זה קשור כלפי מישהו מסוים? כלפי אזרחי ישראל. ראיתי ביום שישי האחרון את בעלה של מררי, אייל ינון, היה יועץ משפטי של הכנסת מהעלובים ביותר שהיו. הנה אני אומר את זה כיוון שהיו לי איתו הרבה מאוד שיחות ואימותים בתקופת היותו יועץ משפטי של הכנסת, פקיד מהפקידים בוא נגיד הכי כאלה שהם אנשי מסדרונות ולא אנשי חוק, נותן רעיון עצום בידיעות אחרונות שהוא היה צריך להפיל יחד עם מנדלבליט, הוא שכל היה שהכניסו אותו למערכת, והוא בעלה של אותה מררי. תראי, ועדת החקירה לעניין פגסוס מעלה כמה וכמה דברים פוליטיים. אחד, אני אחזור על כך, מה שגרם בני גנץ לחברה הישראלית, אני רואה את הסקרים ורואה את ההתאמה שלו לראשות ממשלה, מה שהוא גרם לחברה הישראלית הוא בעצם דבר נורא. למה אני אומר את זה? כי הסקרים נותנים לו, הוא שייך למפלגה הזו של מערכת אכיפת החוק, הוא מייצג את המערכת הזו, הוא ריסק את הסייבר ההתקפי של מדינת ישראל במיליארדים, ועכשיו אנחנו גם מזהים למה. כי פרגון שבה אהוד ברק דירקטור ומשקיע מרכזי, היא זכתה בכל ההוגה הזו, ויש כן. גם האומרים שיש אחרים רבים מארצות הברית ששם, והם מאיימים על, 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 על משטרת ישראל, מה שאני קראתי אז, ואנשים כתבו ואמרו לי, מה אתה אומר? שהולך להיות חושך מודיעיני בעקבות הריסת התעשייה הזו, ואכן חושך מודיעיני נפל על גופים שונים. אז אין אסור תספק את זה, אין אסור שריסקתם אותה, היא תספק את כל התכונות האלה. אבל מה, אמיר אשל, המנכ״ל שלו והוא, ואני למדתי בחיים שלי שכשמישהו מפסיד, מישהו מרוויח. אז הנה, אנחנו רואים פה מי מפסיד ומי מרוויח. אני חייבת לשאול אותך, ברדוגו, קלמן ליבסקין במעריב בשישי, עם כותרת שופט בית המשפט העליון יצחק עמית, הנשיא בית המשפט העליון העתידי, דן בשורת תיקים בהם היו אינטרסים כלכליים משמעותיים לחברות, בהם אחי וגיסו מכהנים בתפקידים בכירים, זה למרות שהחברות הללו מופיעות ברשימת המניעויות שלו. אני רוצה לשאול אותך, עד איפה? מה קורה? וחיות לא הייתה בניגוד העניינים, אז למה צרצרים? וכל... למה לא שומעים גם העניין הזה, אגב? יש פה מערכה של האליטה בישראל כנגד העם, כנגד הציבור הרחב, והאליטה היא בדיוק מה שאמרתי קודם, אותה מפלגה של יאיר לפיד, אותה מפלגה של בני גנץ, היא מזרימה את הכספים האלה. הרי באותה מידה זה מה שסיפרתי לכם לפני 10 ימים, שמנכ״ל בנק הפועלים נותן הלוואה לחברה שאח שלו נמצא בה בסך 136 מיליון שקלים לשלמה אליהו.
לשלמה אליהו נתיאן, כשאח שלו מרוויח שם כ90,000 שקלים בחודש, אז זה לא ניגוד עניינים. כשעמית נותן החלטות בדבר הבנק הבינלאומי, שימי לב, שוב פעם, זה בנקים, כסף, לבנק הבינלאומי דרך גיסו ואחיו, וכל סדרת הפעולות האלה שנעשית, היא נעשית מהמקפצה, כיוון שזה המאבק בישראל היום. המאבק הוא בין האליטה לבין העם. בכל מדינה מתוקנת העם הוא זה שיוצא נגד הממשלה, העם הוא זה שיוצא נגד השלטון. פה אנחנו רואים דבר הפוך. האליטה של הכסף הגדול, של פארגון בסייבר, של הבנקים בישראל, של מערכת המשפט, כי מותר להם. זו הטעות הגדולה של... אנחנו ממש ממש לקראת סיום. אני רוצה ככה לקבל ממך את הנבואה השבועית, אני אתחיל לקרות לזה. מה אתה חושב שעומד לקרות לנו מבחינה פוליטית בשבוע הקרוב? על מה לשים לב? לשים לב לכך שצריך ללכת על הסיפור המרכזי של החודש הקרוב, והוא הניסיון להוציא את נתניהו לנבצרות. זה בעצם הסיפור המרכזי. אנשים לא קולטים שמה שיתחיל בשבוע הבא בבית המשפט בעניין ועדה לבחירת שופטים עבור בסבירות וחלה בנבצרות. גם הימין לפי דעתי עושה טעות גדולה, מרכז את כל כוחו בעניין הסבירות, ולא היא הדבר המרכזי שצריך להתמקד בו, הוא הנבצרות. אנחנו בדיוק במהלך שרשום שם בספר של ברק, להוציא את נתניהו לנבצרות. זה מתחיל בניגודי עניינים של עמית, וזה ייגמר בהוצאה והכרעה של מערכת הבחירות הישראלית, בדרך לא דמוקרטית. הם יעשו את זה, וכמעט אין לי ספק שלשם זה הולך. רוצה לשים לב, נתתי לך תחזית של חודש. לשבוע הקרוב, אנחנו מתקצרים בזמנים בבוקר, לשבוע הקרוב, שימי לב על פגסוס. תשמע, זה זמנך חשוב ויקר, ומבחינתי לדבר איתך עוד שעות רבות. כן, קיצצתם לי אותו בחמש דקות, זה טוב, אין בעיה. יש לי עוד, אפשר לשתות עוד קצת. אני עם השעון הירוק, יעקב ברדוגו היקר, תודה רבה על הדברים החשובים האלה.